כיצד לחשוב על הפיגוע, הטרור של אתמול? תשובה, כמו על כל פיגועי הטרור. פיגועי הטרור לא התחילו מהיום. היו לפני מלחמת ששת הימים, זה לא קשור יהודה ושומרון, היו לפני קום המדינה, היו בארצות ערב, פוגרומים, מוחמד עצמו, שלושת השלטים בחצי אי ערב, גירש שניים והשלישי רצח את כל הגברים, מכר את הנשים ואת הילדים לעבדים. לכן, אנא לא לתמוה שיש אצלם רוצחים. זה לא דבר חדש. מה שהתחדש הוא שיש לנו צבא. ואנחנו יכולים להתגונן. שכחתי גם בארץ. היה מאורעות תפרשפ, מאורעות תפרשפ א', חברון, המרד הגדול, שותפות חוסיין עם הנאצים, בארצות של אסלאם, איפה שנכנסו הנאצים, הערבים עזרו להם להרוג. חוסייני קיבל אישור מהיטלר לחסל, לזרוק ולחסל את כל היהודים שבמדינות ערב. קורייזה, משהו כזה. היהודים מהשבט קורייזה, מוחמד רצח את כל הגברים ומכר את הנשים ואת הילדים. בקיצור, זה לא חדש. שמה תאמרו, וכי כל הערבים רוצחים? ודאי שלא. אבל כל הערבים שותקים. הם לא מגנים, הם לא מוחים, הם לא צועקים, הם לא מנסים למנוע, הם לא מענישים, הם לא בעסק. קוראים לזה אפקט הפירמידה. 1,000 ערבים רוצחים יהודים בלב, 100 רוצחים יהודים בפה, 10 רוצחים יהודים עם נשק. לפי הליגה נגד גזענות ואנטישמיות, נגד השמצה, לא זוכר, ליקה, 95% של הערבים יהודה ושומרים ושומרון שונאים אותנו שנאת מוות. לכן הם לא מוחים, הם לא מונים. ערבי רוצח, ערבי אחר רוצה חגיגה. שום דבר לא השתנה. כדי להתעדכן מדי פעם, כל 1,500 שנה. כמובן, זה לא מגיע למה שעשו הנוצרים, אבל כרגע זה לא הנושא שלנו. שום דבר לא השתנה. חוץ מזה, שיש לנו צבא, ברוך השם, שמזהיר את הנזק, צבא, משמר הגבול, משטרה, שבק, מוסד, חברות שמירה, שמזהירים מאוד מאוד את הנזק. עיין
intentional murder rate. מדד הרצח המכוון, לא תאונות דרכים. מדינת ישראל היא נמוכה מאוד בעולם. פחות מאפריקה, פחות מאמריקה, פחות ממה שאתה רוצה. 1.3, הבנה כמה נרצחים לשנה ל-100,000 תושבים. אמריקות 12, מוצא עולמי 5, מדינת ישראל 1.2, אם מורידים מפה את הערבים, 1.1. כלומר, לא רוב הנרצחים זה לא ערבים, זה מאפיונרים, בעל מרושע על אשתו, וכן הלאה. אז אנחנו עובדים. אנשים אומרים, איפה הממשלה, איפה כוחות הביטחון, איפה. אבל אם אי אפשר לסגור 100%. כן? מספרים שפעם היו יהודים מסתובבים בערים הערביות, עושים קניות, בלי לפחד. אז כן נהיה משהו שתנו פה. היו זמנים כאלה, היו זמנים כאלה. אחרי מלחמת ששת הימים, נפל עליהם פחד היהודים. אבל גם אז היו מסתובבים בחברון בשוק. אני זוכר, היה לי חבר, אומר, אני הולך לשוק לקנות, אני לוקח איתי את המשכנע שלי. ככה הוא קרא לאקדח שלו, המשכנע. זה לא אינתיפאדה הראשונה, אינתיפאדה השנייה. יש עליות, ירידות, כמו כל דבר. הקיצור, אשרינו שיש צבא, אשרינו שתלמיד מהישיבה הרג את המחבל אתמול, נרי אגדות, זוכרים אותו? נרי אגדות. הוא למד פה דברים, נקי מצוות. להיות ירי שמיים. אשרינו. הקוראן מלא שנאה ליהודים. שהרבנים סילפו את כל התורה. הם לא אוהבים את הנוצרים. אבל זה למדו מן הנוצרים. נאשים אותנו. פרשת קורח. מובא בקוראן. אתה רואה, רבים כל הזמן, היהודים האלה, המגילים. בסדר, בסדר, בסדר. טוב. להתאזר בסבלנות. בסוף, ננצח. הרב לוינגר עשה סקר דעת קהל פרטי בכניסה למערת המכפלה. אמרתי, ערבים, רוצחים, מה אתה מציע? 3 תשובות. חלק אמרו, צריך לזרוק מפה כל היהודים, כל הערבים. אחד אמר, צריך לזרוק את כל הערבים, אבל בשקט. 3 אמר, חבל שלא זרק מפה כל הערבים. הצד השווה שבהם, שאין פתרון. אלא, כאשר אנחנו נגיד, ארץ ישראל זה שלנו, נקודה, ולא נזוז ממנה מילימטר אחד, שום דבר לא יעזור לכם, אז הם יעשו חשבון עולמם. מי שרוצה להיות מיעוטים בארץ, ערבי נאמן, בבקשה. מי שרוצה מדינה שמשלו, יש לערבים 25 מדינות ושטח פלי 500 ממדינת ישראל. שילך לשם. זה תלוי בנו. שנאמר, זה שלנו. נקודה. ועידת מדריד, כל הזמן יש ועידות ועידות לחתוך לנו ארץ ישראל. אמר שם ראש הממשלה שמיר,
אמרו לו, למה, למה, למה אתה לא רוצה לתת יהודה ושומרון לערבים? הוא ענה, ככה. הוא צודק. אמרנו, אשרי העם, שככה. התרמה טלפונית. שלום אדוני, אני מלבור, אתה מוכן לתרום? לא, אני לא יכול. למה? זה למה, זה למה, זה למה, זה למה. הוא צריך להסביר למה. טוב, עד כאן טרור. הטענה אומרת, אם יהיו יותר קשוחים מערבים, אז הם יעשו פחות פעולות טרור. אם נהיה יותר קשוחים? מערבים יעשו פחות פעולות טרור. מי אמר לך שאנחנו לא קשוחים? אבל אתה יודע, אנחנו קשוחים תמיד. מי אמר שאנחנו לא קשוחים? נהיה יותר קשוחים. מדינת ישראל, המדינה הכי קשוחה במלחמה נגד הערבים בטרור. היא המדינה היחידה בעולם שהורסים בתי מחבלים. באישור הבגץ המפורסם. זה לא נכון. מי אמר לך שלא קשוחים? אפשר להיות יותר קשוחים. כן, אתה לא יכול להיות לגמרי יותר קשוחים. אחרת אתה מסתבך עם הקהילה הבינלאומית שאתה צריך אותה. נשק, לחץ וזה. אתה, אני לא בקימה, אני ועדת היגוי. כבר אמרנו, במדינה הזאת. וכל אחד הוא גנרל, שיר של להקת חיל הים, מה? רק בישראל. רק בישראל, כל אחד הוא גנרל, רק בישראל. כל אחד הוא גנרל. תלוי, כל תלמיד הוא גנרל, וראש הישיבה הוא כבר רמטכ"ל. מדרגות, כן? טוב, עד כאן על הרוצחים. גם אם לא, הרבה ערבים לא יודעים לקרוא, אז הם לא יודעים לקרוא שכתוב לא תרצח. לימוד זכות. האם האידאל להתגייס כמה שיותר מאוחר כדי ללמוד לפני הגיוס כמה שיותר? כן, כמה שיותר, לומדים. מדי צריך להתגייס. כמו שסיפרתי, אמר לי חבר, אני נוסע, היה מבצע שלום הגליל, אני נוסע לאמריקה לשנתיים ללמד תורה. מה, חבריי יצאו למלחמה ואני אהיה באמריקה? אל תדאג, כשתחזור מאמריקה יהיו עוד מלחמות, גם לבן שלך וגם לנכד שלך, אל תדאג. הוא אומר, אתה נראה אופטימי. כן, פסימי זה מה שקרה לי כשהייתי תינוק. יצא להחביא אותי שלא גאה למחנה השמדה, זה פסימי. ככה אין גם מי שמי. אחד אומר למה שהתגייס בגיל מבוגר, אולי עד אז תיגמרנה כל המלחמות ולא קיימת את המצווה הזאת. אל תדאג, אל תדאג. יהיה לך מלחמות. לא דחוף, כן? אם אדם יתגייס בגיל מאוחר, נכון שיחכה אחרי שיתגייס ואז יתחתן או שיתחתן עצמי? זה לא, אתה שואל מתי להתחתן. אם זה נכון, נראה גיוס. העיקר לא לשנה הראשונה בנישואין, לא להיות בצבא. דכתיב, נקי לביתו שנה. אמנם זה לא שייך, כי זה מלחמת רשות, עכשיו זה מלחמת מצווה. אבל העיקרון מובן. שנה הראשונה שנישואין צריך להיות בבית, אלא אם כן הוא ביחידת עזר. אז הוא חוזר כל היום בבית, מה זה משנה? תיבומה מהכולל. או מהכולל, או מהצבא. הרב צביטר התגייס בגיל 40, הוא היה חניך מצטיין, רואים? הערבים יחכו, יחכו. כן? הצבא לא רוצה אנשים בגיל 40 או 30. הוא לא רוצה בכלל, אפשר להתנדב. תמיד אפשר להתנדב. אלא אם כן, חסר לך רגל אחת ויד אחת, אף על פי שזה לא מאותו צד, הם לא ירצו. טוב. הרב, לא הבנתי את התשובה, למה בהכרח צריך ללמוד לפני שאתה מתגייס, למה אפשר להתגייס ואז לחזור ללמוד? כי כשאדם הוא בתאוצה,
המכונה ביידיש שוונג, בתאוצה של הלימוד, לא לעצור את התאוצה. ככל שהתאוצה יותר גדולה, הגיוס בצבא פחות מפסיק אותו מלימוד תורה. אם התאוצה חלשה, זה כמו אומר להר על הגבעה, מקרטיה, לא יכול להיות. תלמוד תורה, כנגד כולם, לומדים. אחר כך הולכים לצבא. סיפור מפורסם על הרב צבי יהודה שאמר על הרב דב ליאור קביעת החודש לא קודש חוץ מחודש. תראה, אני שמעתי את הסיפור המפורסם הזה אבל אני לא יודע אם הוא אמיתי. פעם אמר תלמיד חכם זה לא נכון, עוד תלמיד חכם זה לא נכון. תשאל ישירות את הרב דב ליאור. לכתחילה הרב צבי יהודה רצה שכולנו נתגייס רק בין הזמנים. וזה הכל. והעיקר, שאם יש מלחמה, אנחנו באים. אמרו, הרב, זה לא הולך. עכשיו אי אפשר להתכונן למלחמה בתוך 3 שבועות. טוב, אז המינימום אפשר. סיפור הזה עם הרב ליאור, לא יודע אם זה נכון או לא. אם זה נכון, מה נפקא מינה? זה לא קשור לשאלה. השאלה היא, האם להתגייס מאוחר? או לא. איפה היינו? האם מותר להפקיר קופסת אוכל ריקה שמישהו הניח במקום ציבורי בישיבה וזה כבר כמה ימים פה מלכלך תופס מקום. נכון. זה מתנאי הישיבה. שמישהו שאיבד משהו, ועובר זמן, אפשר לזרוק. או לשים באבידות ואחר כך לשים בהפקר או במחירה. אחרת כל הישיבה תתמלא בלגן. זה מתנאי הישיבה. זה מתנאי המקווה. שמי ששוכח מגבת הוא לא בא לקחת וזה עובר לישיבה. נתנה המקוואות שמי ששוכח שמפו זה עובר למקווה. רואה מקוואות כל כמה זמן ארגז שמפויים. מה נעשה? אז חלק זה גמח בשביל מי ששכח. אם לא אין מה לעשות גם בבתי הספר גבעה של דובונים אי אפשר לשמור עד אין סוף. אבל צריך עד שבאליהו יודע, אבל זה מתנאי בית הספר, הישיבה, המקווה, ששומרים דבר זמן סביר. אחר כך זה עובר לרשות המקווה, בית הספר, הישיבה יכולה לעשות עם זה מה שהיא רוצה. אחרי זה בלתי אפשרי. כן. אני חושב שבישיבה מקובל לשים בפינת אבידות, לא... כן, שמים פינת אבידות. אבל פינת אבידות, כל שבוע, זה מתחלף. פינת אבידות א', פינת אבידות ב', נגמר. זה תלוי בתנאים של המקום. כלומר, באופן פשוט זה שייך, אמרתי, לבית הספר, לישיבה, למקווה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל, אז פה זה שייך לישיבה. אז אדם לא יכול להשתמש. אלא אם כן זה מסריח, מלוכלך, ואין מה לעשות עם זה. אז אנחנו עומדים את דעת המעבד, שהוא מסכים שיזרוקו את זה לפח. התנאים האלה כתובים איפשהו? מה? התנאים האלה כתובים בטופס הרשמה לישיבה? כאילו חתמנו עליהם איפשהו? לא, לא כל דבר צריך לחתום. זה נקרא קניין סיתומתא. קניין סיתומתא, כל מה שמקובל
זה קניין. למשל, בבורסה ליהלומים, אם אתה אומר... מזל וברכה. מה? מזל וברכה? גמרת את העסקה, גם הגויים. מזל וברכה. כי זה מקובל. אז כל הקניינים, על פי מה שמקובל. לא צריך אבל מעשה? מה? לא צריך מעשה כדי להפיק קניין? צריך לעשות מעשה, לעשות קניין. אבל למה צריך מעשה? בגלל גמירות דעת. אבל אם מקובל שמזל וברכה זה גומר, זה גמירות דעת. תיאורטית, אפשר גמירות דעת בלי מעשה בתחום שככה מקובל. זה לא דין במעשה, זה דין בגמירות דעת. פעם אחד אמר לי, ארבע מינים בסוכות, הוא הזמין, המועצה, מועצה בנימין הזמינה, ולא לקחה. אתה מוכן לעשות דין תורה? אמרתי, אתה יודע שאני מקבל משכורת ממועצה דתית בנימין. אמר, לא אכפת. אמרתי, מה קרה? שאלתי, מועצה דתית בנימין. הזמנתם אצלו? כן. איך? בטלפון. עשיתי מחקר לגבי ארבע מינים. אם בטלפון אתה אומר, אני מזמין, זה גמרו דעת. אמרתי לו, אתה צריך לשלם. הוא אמר, תודה רבה, שהצלת אותנו. טוב, נראה מה, מה השעה. אין הרבה זמן, יש שאלה קטנה. מה לעשות? מה לעשות אם באמצע תפילת 18 אני שם לב שלאדם שלפניי יש ציור של דמות על החולצה? כידוע, אסור להתפלל מול דמויות, ציורים וכו' וכו'. זה מותר, כי זה רגיל. רגיל שיש. כתוב שטיחים יפים בשולחן ערוך. זה מאוד יפה, אבל רגילים. אז אין בעיה. יש בתי כנסת שרואים אצל אשכנזים שתי עריות מחזיקים לוחות הברית. מותר, כי זה רגיל. ספרדים מחמירים בזה, כי זה משמשי במרום. אני מזוכר. היה פעם בית כנסת עם שתי עריות, נכנס רב, הסתכל, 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 אמר רב מסתכל. בכל בית הכנסת הזה הם היחידים שמחזיקים בתורה. אם כן, רגילים, יש בתי כנסת, מציירים, כוכבים, מזלות, עין שוט דעת כהן, רגילים. יש בתי כנסת עם ציור ארץ ישראל. ראיתם כבר בית כנסת כזה? הנה. אגב, כתוב ארץ טובה ורחבה. מה פתאום? לא, ראיתם? ארץ טובה ורחבה. איך אתה יודע שצריך להחזיק ככה ולא ככה? ימה וקדמה, קדימה, צפונה ונגמה. קדימה, קדמה, כלומר מזרח. ארץ טובה ורחבה. אבל מספק אפשר שהיא תהיה רחבה בשני הכיוונים. הרי ארץ ישראל זה אלף פרסה על אלף פרסה. 4,000 קילומטר על 4,000 קילומטר. אבל אנחנו לא נזוז מפה. לא אכפת לה. גם אם תיתנו לנו שטח לישיבה 2,000 קילומטר, שרים פה. על מה דיברנו? הציור על החולצה. אסור ללכת עם ציורים על החולצה, על הגב, כי אלא אם כן אתה מתפלל בקיר האחורי.
אם לא, אתה מכשיל את האנשים. אם הוא שם לב באמצע 18, הוא לא חייב לזוז. חתחילה לא צריך, אבל אם הוא יתחיל הוא יכול להישאר. אבל אם זה מפריע לו לכוונה, שיסתכל בסידור, הוא יסגור עיניים. אם זה מאוד מפריע לו, הוא יכול לזוז. מותר לזוז באמצע 18, אם יש דבר שמפריע לו. ילד קטן, תגרם פטנטק שנתוגרים אותו. על כל פנים, אין צורך לכתוב מגילות שלמות על החולצות. עדיף לקיים מאשר לכתוב על החולצה. סברה מאוד... יש בתי מדרש שיש להם תמונות של הרבנים, זה ראוי? תמונות של הרבנים עם? במקרה ואת המסך את דעתך ב-18. לא הבנתי, עוד פעם. יש בתי מדרש שיש להם תמונות של הרבנים. תמונות של רבנים, אבל אסור לשים תמונות של רבנים ממול, בבית כנסת. עכשיו, יש תשובה של הרב סיודה על זה, תיבות ישראל חלק בית. בית המדרש כן, בית כנסת לא. אסור לשים תמונות של רבנים בבית כנסת. אבל כל בית מדרש הוא בית כנסת, כל בית כנסת הוא בית מדרש. העיקר, למשל פה זה בית מדרש. גם בית כנסת. יש מקום בית כנסת, גם שיעורים. אז בית מדרש אפשר לשים תמונות של רבנים. אבל לא ממול, אלא כמו שם. לא יודע למה אין פה. אחורה. תמונה של הרב קוק, של הרב סודה, אפשר. כי זה אחורה. וגם רגילים. אותו דבר, רגילים לתמונה של הרב קוק, וזה אחורה, או משהו כזה. אין בעיה. בכל פנים אין צורך לכתוב סניף ארגמן הכי טוב בעולם, יודעים שהוא הכי טוב בעולם. אם אתה כותב סימן שאתה חושב שהוא לא הכי טוב בעולם, אז אין צורך. זה מחלה לכתוב מגילות שלמות על החולצות. כל הדורות ידעו לכתוב, וכל גדולי עולם לא כתבו שום דבר על החולצות. אז מה, אנחנו יותר צדיקים מהם, יותר חכמים מהם? אלא זה בגלל מחלת הנראות. אתה רוצה, ראיתם? חולצה שלי, אה? חולצה מארץ החולצות. כתוב בגב, קדימה, ארץ ישראל שלנו, לא שלכם. אתה חושב שזה יעזור? טוב. שאלה אחרונה. מה הדבר שהם רגילים, נגיד סיורים וכאלה, שהם רגילים אז... סידורים. לא, סיורים וכאלה, ציורים וכאלה, הם רגילים אז זה מותר. סיורים. אבל אמר שיש... ציורים. כאלה אז זה מותר. כן, אם הם רגילים. אבל מה הבדל אם זה רגילים או רגילים? כי זה לא... למה אסור למול כזה שטיח יפה? כי זה מסיח תשומת הלב. אבל אם זה דבר רגיל, כמו זה, או שתי עריות, זה לא מסיח את הדעת. אם זו חולצה שרגילים אליה, שכתוב... זאת אומרת, זו חולצה של הסניף. הסניף. וכל הסניף יש לו חולצה שכתוב. הסניף שלנו, קדימה היי, קדימה היי. אז הם רגילים לחולצה. לא יודע, הרי מחליפים חולצה כל שנה בשבת הארגון. חייבים להחליף. אחרי לא ישים ידי חובה. טוב, עד כאן.